ערב טוב לכולם. חזרתי היום בחסדי השם ממילאנו, מאיטליה. ולפני זה הייתי בארץ 8 ימים בארץ, 4 ימים באיטליה. שיעור עודף שיעור והצלחה ברוך השם בחסדי השם הייתה מדהימה. יש התעוררות רצינית מאוד בארץ הקודש, הרבה צעירים וצעירות מתחילים להבין מה הולך פה. כמויות אדירות של אנשים שרק בחודשיים שלושה האחרונים התחילו לשמור שבת. מהסרטים שהוצאנו, הוצאנו 9 סרטים בארץ, שמנו הכל על DVD אחד. תכלית החיים, שבת, כל הסרטים המעניינים שיצאו בחודשים האחרונים, גם ביוטיוב, גם בכל מיני פייסבוקים. זאת אומרת, זה הגיע כבר להמון המון אנשים, וזה נושא תוצאות, אין חוכמות. אתה עובד, אתה צריך לעבוד קשה, אתה צריך לעבוד נכון. יש גם סייעתא דשמיא, שהשם שולח את האנשים המתאימים, והשאר זה בעזרת השם, לראות את התוצאות מול עיניך. גם במילאנו, מקום, איטליה, אנשים צעירים, גם כן מתחילים להראות סימנים של התחזקות, ברוך השם. היום נדבר על הפרשה שמתקרבת, פרשת שלח. יש כמה דברים בפרשה שאפשר ללמוד עליהם השלכות חשובות מאוד לחיי האדם. חשובות מאוד. אם בפרשת בעלותך הסתיימה במעשה שמרים ואהרון דיברו כביכול לשון הרע על משה רבנו, אף על פי שהתכוונו לטוב, לא התכוונו חלילה לבייש או לצייר את האח שלהם הצדיק, כן? הם בעצמם צדיקים, הם העירו הערה לשם שמיים כביכול, והקדוש ברוך הוא מה אמר להם? איך לא יראתם לדבר בעבדי משה? איך לא רעדתם לדבר עליו בכלל? מה? זה אח שלנו, הצעיר. מה אמרנו? התכוונו לעזור לו, לא נגדו. לא היה לנו שום כוונה זדונית, מה יש פה? אם אדם מתכוון לטוב, אוהב את אח שלו ונותן לו קצת מוסר ומאיר הערה, מה כבר כל כך קרה פה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, היחיד שאני מדבר איתו פה אל פה, פנים בפנים, זה משה רבן. לא קם עוד נביא כמשה. למה? מה זה לא קם? שכל הנביאים ישנים בזמן חלום מקבלים נבואה, והוא קם עומד על הרגליים בזמן שהוא מקבל נבואה. ער, לא צריך לישון. הוא אבי הנביאים, זה אחד מ13 העיקרים של היהדות. משה רבנו הוא גדול הנביאים. אבל בכל סוף, כל סוף, אחותו הגדולה התכוונה לטובה. מה? כשמחו נתן לה עונש. הייתה צריכה לרדת לבידוד שבוע ימים מחוץ למחנה, רק למזלה הייתה לה זכות שעמדה לה. מה הזכות? שהיא שמה את משה בנילוס, שהיה תינוק והמצרים חיפשו תינוקות להרוג אותם, כן? אז ממילא היא עמדה שם והמתינה זמן רב לראות מי ימצא אותו ולאיזה ידיים הוא ייפול, כדי שתדע איפה למצוא אותו. הבנת שהיא עמדה וסיכנה את עצמה, אם היו תופסים אותה המצרים, היו יודעים שהתינוק הזה שייך אליה, היו יכול להיות שמוצאים אותה להורג, כן? ומילא, כיוון שהיא סיכנה את עצמה ועמדה להשגיח עליו, ככה הקדוש ברוך הוא גרם שעם ישראל המתינו לה שבוע עד שהיא גמרה את הבידוד שלה בגלל הלשון הרע, וממילא הצטרפה אליהם. תאר לך שלא היו מחכים לה, היו ממשיכים ללכת שבוע והיא הייתה נשארת לבד. מה היו עושים איתה? זאת אומרת, איך היא הייתה מצטרפת אליהם? זה דוגמה איך הכל עובד בחיים, מידה כנגד מידה. טוב, אז הפרשה האחרונה הסתיימה בלשון הרע, אף על פי שהתכוונו לטוב. מיד מתחילה הפרשה שלנו עם אחד הטרגדיות הגדולות ביותר בעם ישראל. כל החטאים של עם ישראל באיזשהו אופן נמחלו. חטא העגל, מי מריבה, כל הדברים האלו. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא העביר. האבון הזה גמר את הסיפור. ברגע שהמרגלים התלוננו והתחילו להגיד רוצים לחזור למצרים, והעם התחיל לפקוד, והמרגלים סיפרו להם שזה ארץ אוכלת יושביה, כמו שתכף נראה. ומילא באותו שנייה מה שקרה,
הקדוש ברוך הוא גזר גזרה שאלה שבוכים ומתלוננים לא ייכנסו אל הארץ. כל הדור שיצא ממצרים נמחק. רק השניים היחידים שנכנסו זה כלב בן יפונה ויהושע בן נון. שהם שני המרגלים היחידים שדיברו בעד הארץ, תכף נראה מה הולך פה. דבר ראשון, כתוב שניים ששלח יהושע בן נון מן השיטים. הרי גם יהושע בן נון שלח מרגלים. פה עכשיו זה מדובר שלושה שבועות אחרי מתן תורה. משה שולח 12 מרגלים. מתי יהושע שולח? עוד 40 שנה. לפני שכובשים את הארץ, יהושע שלח מרגלים. כבר השתנו הרבה דברים בארץ ב-40 שנה. המרגלים של משה הם כבר לא יכולים לעזור למרגלים של לתקופה של יהושע. חוץ מזה הם לא נאמנים. ראית שהם הוציאו דיבה על הארץ, כן? ומילא, זה שני סיפורים מאוד דומים. רק הסוף שלהם הפוך. משה שלח מרגלים רשעים. בזמן ששלח אותם הם לא היו רשעים. מה גרם להם לאבד את הכל? הכבוד, הגאווה. זה מה שקורה, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. איזה קנאה ואיזה גאווה ואיזה כבוד? התשובה היא, הם היו ראשי שבטים במדבר. יש להם כבוד, מייחסים להם חשיבות. עכשיו אמרו, ניכנס לארץ, יחלקו הכל מחדש. מי אמר שיהיה לנו את הכוח שהיה לנו פה? לצורך הכבוד שלהם, הייתה להם נגיעות ללכלך על הארץ כדי שהעם לא ירצה להיכנס. שומעים מה קרה פה? לעומת זאת, יהושע ששלח שניים, את מי הוא שלח? את חברו הנאמן כלב, זה שהיה לצידו 40 שנה אחורה בזמן, זאת אומרת, כלב כבר פעמיים הלך, פעם בתקופת משה, פעם בתקופת יהושע. רק מה, יהושע הוא המנהיג עכשיו. יהושע שולח את כלב, ואת פנחס. שניהם צדיקים הלכו במסירות נפש, והם נתנו את כל מה שצריך על הארץ. הם גם הרחב הכביעה אותם והתעתה את המשטרה, והם עשו את ההסכם והצילו את משפחתה והתגיירה והתחתנה עם יהושע בן נון. זה הסיפור. אלה פלאים ממה שיצא מפה. אז אנחנו רואים, אדם יכול להיות גדול, גדול בתורה, גדול, יש לו זכויות, אבל הגאווה שלו זה דבר שאי אפשר לתאר אותה במילים, ואז הוא קורס ומאבד את הכל. ואז השטן מתלבש באותו בן אדם ועושה ממנו את כל רצונו. שטן מפעיל אותו כחייל נאמן שלו, מעביר אותו על דעתו. ממש, זה גובל בגבול מחלת נפש כבר. וזה מה שקרה פה. יש לך פה מרגלים, והמרגלים האלו, הקדוש ברוך הוא הבטיח ארץ זבת חלב ודבש, ארץ שאנחנו ניכנס, במוקדם ומוכח חייבים להיכנס לשם. מה אתה מדבר נגד הארץ? הרי אתה יודע שרצון השם שיכנסו. גם אם ראית שם שטן, שטנים, שדים, מה אתה מדבר? מה, אתה לא סומך על השם? אתם ראשי שבטים אתם, מה אתם? אתם לא אנשים מהשוק. איך אתם מדברים נגד הארץ? עוד מעט נראה שיהושע וכלב אמרו להם, למה תמרדו בהשם? אז הם יכלו לענות, חס וחלילה, איפה אתה ראית שאנחנו מורדים בהשם? אמרנו משהו נגד השם? דיברנו על המצב שיש בארץ, יש שם ענקים, ארץ אוכלת יושביה, ראינו שם הרבה לוויות, יש שם פירות ענקיים, כל ענב ככה בגודל של כדור. זה סימן שזה ארץ מפחידה, מה? ויש שם חומות, והיא מבוצרת, ומבצרים, ובונקרים. כל מה שהם אמרו לכאורה אמת, תכף נראה איפה השקר. בסוף כל סוף, הקדוש ברוך הוא הניש אותם. היה כאן איזה שקר. אם הם אמרו אמת, אז מה הבעיה? אני לא מבין. אם הם אמרו באמת מה שיש בארץ, אז מה, אז נגיד שתאמר, האם הייתם צריכים לסמוך עליי, אפילו שהמצב לא טוב בארץ, הייתם צריכים לסמוך עליי שהבטחתי לכם ארץ זבת חלב ודבש, ארץ האבות. אבל סוף כל סוף, אם רק אמרנו מה שיש שם, אז על מה חרון אף? על מה השם כועס? תכף נבין את כל התמונה לעומק. אז הוא אומר ככה, תשמעו טוב. השם אומר למשה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. צריכים להתכונן לכבוש את הארץ. איש אחד, איש אחד, למטה אבותיו תשלחו. כל איש מתוך שבט, כן? משה שלח 12 מרגלים. מי משה לא שלח? מאיזה שבט משה לא שלח? שבט אחד לא השתתף. מי הוא?
שבט לוי. הם התלמידי ישיבות שהיו במצרים, גם במצרים היו פטורים מלעבוד. החזקוני, שזה אחד המפרשים החשובים על התורה, הוא אומר שהסיבה שמשה לא שלח את שבט לוי, כיוון ששבט לוי לא מקבלים נחלה בארץ. הם לא מקבלים אדמה כמו כל שאר השבטים, אלא מפזרים אותם בערי מקלט. מה זה ערי מקלט? איפה שנשים שם הרוצחים. מי שרצח, מכניסים אותו לעיר מקלט. אבל איזה רצח מדובר? לא במזיד. מזיד זה הוצאה להורג. רצח בשוגג. מה זה רצח בשוגג? מה שנקרא בימינו תאונה. בן אדם נסע, קפץ לו איזה ילד, פגע בו בלי כוונה. מה הוא השם? בן אדם עלה על סולם, התהפך הסולם, נפל, פגע למישהו בראש, הרג אותו. אחד כזה, מכניסים לעיר מקלט. כל סוגי המוות בטעות. נפלט לך כדור, קורה בצבא לפעמים, חברים הכי טובים, אחים. אחים כבר הרגו אחד את השני, פליטת כדור בבית. עכשיו תאר לך, אחד פלט כדור לא עלינו, הרג את אח שלו, שזה נורא והיום, איך הוא יחיה כל חייו, מסכן הזה. מה אומרים לו? אתה רוצח בשוגג. צריכים להכניס אותך לעיר מקלט. כמה שנים אני אהיה בעיר מקלט? 10, 20, 50, 70? עד שהכהן גדול ייפטר מן העולם. אתה שם, זהו זה, בבידוד. משפחה שלך שם, אתה שם. אם אתה תלמיד חכם, אם זה רב, מגלים את כל הישיבה שלו איתו. שומעים? אבל רוב האנשים הם לא רבנים, אז אתה הולך לשם, אתה שם. זה פלא פלאים. אז מה אנחנו רואים מפה? למה השם סידר ששבט לוי יהיו בכל השבט, בכל הערי מקלט? אחד הסיבות שהיינו חושבים שהם ייתנו מוסר שיראו מהם איך להתנהג הרוצחים. אבל מצד שני, כשמדובר ברוצחים בשוגג, אז הם לא ממש אנשים רעים. הם לא עשו איזה פעולה של רצח, זה בטעות קרה. מה הם צריכים מוסר? בן אדם שנהג וקפץ לו ילד לגלגלים, הוא צריך מוסר? אלא מסתבר שכן. יש כלל בחיים, מגלגלים זכות על ידי זכאי, מגלגלים חובה על ידי חייב. אם אתה גרמת למשהו רע בעולם, משתמשים בך לעשות משהו רע, להוציא מישהו להורג, אפילו שאתה לא אשם. עצם זה שהידיים שלי נאלצו לשפוך דם, עצם זה שמשתמשים בי לעשות כל מיני דברים, זה כבר לא ראייה טוב, זה לא סימן טוב. מה משמע? אתה רואה שמשמיים בחרו דווקא להרוג מישהו דרכי, דרך המכונית שלי, דרך הסולם שלי. מה זה מקרה? אין מקרה תחת השמש, חביבי. כל דבר מחושב. אם השם עשה לך את זה, הוא שולח לך מסר גדול מאוד להתעורר על המעשים שלך הכלליים, באופן כללי. סתם לא קורה. אם בן אדם קרא לו כזה אסון, זה משהו, מסר משמיים. כן? אז הוא אומר ככה, תשמעו טוב. ויקרא משה להושע בן נון יהושע. משה מחליט לשנות לו את השם. חז"ל אומרים בתלמוד ירושלמי, במסכת סנהדרין, אומרים ככה: נתלה אות יוד משמה של שרי, הרי השם נתן לשרי שם שרה, נכון? מה, לאן הלך היוד של שרי? נתלה השם הזאת, היוד הזאת של שם שרי, וניתנה ליהושע. שומעים? נתנו אותה ליהושע בן נון. אז השאלה היא כזאת, בשם יהושע, יוד יש עליה שתי נקודות, שווה. מתחת ליוד שתי נקודות, שווה. והשם של שרי, ביוד לא היה ניקוד. אז מילא אתה לוקח את היוד של שרי, מעביר את זה ליהושע, אבל מאיפה באו השתי נקודות? בקבלה יש חשבונות גם בניקוד. מה יצא מפה? תשמעו טוב. אומר על כך רבי אברהם יהושע השל מאפתא. ככה הוא אומר. הוא אומר, כל מקום שנמצא בתורה, פלוני בן פלוני, איך כותבים בן? בית עם סגול. שלוש נקודות. פה איך כתוב בין נון? איך נהיה בין? יהושע בין נון. היה צריך להיות יהושע בן נון, אבא שלו קראו לו נון. איך פתאום נהיה בין? לקחו את הסגול של בית, השאירו לו רק נקודה, לקחו את השתי נקודות בשביל היוד של יהושע. הרי זה יוד שבאה מסרי, היא באה בלי ניקוד. לקחו מהסגול את השתי אותיות, שמו אותה ביוד, ונהיה יהושע בן נון. למה? ככה. אבל
שהשתי אותיות, שלא יהיה שינוי, זאת אומרת, אתה מקבל את היוד הזאת, אתה לא קיבלת אותה עם נקודות מסרי, את הנקודות תביא מעצמך, מאיפה? מהסגול. בין, זה כולם מבינים, יהושע בן נון, אתה יכול להגיד פלוני בן פלוני, זה גם כן מבינים. אבל מה הנקודה? הנקודה שיש כאן סוד בדבר. ויקרא משה להושע בן נון יהושע. גמרא אומרת, במסכת סוטה עמוד ל"ד, שמשה התפלל על יהושע שינצל מעצת מרגלים. נשאלת מיד השאלה, למה משה התפלל רק אחד מ-12 המרגלים? מה, האחרים לא יהודים? הרי הוא המפקד, הוא שלח 12 חיילים למבצע. למה הוא מתפלל רק להצלחת אחד מהם? תארו לכם, הרב הראשי של צה"ל, יש לו עכשיו 12 חיילים שעומדים לצאת לאיזה משימה קשה בתחום האויב. הוא תופס חייל אחד ורק אותו הוא מברך. מה יגידו למחרת בעיתונים? הוא לא ראוי להיות הרב הראשי, איזה מין רב של צבא זה, מה זה, הוא מברך רק אחד ואת האחרים הוא השאיר? היו כותלים אותו, נכון או לא? כן. שאלה היא, למה משה ברך רק את יהושע? מה עם האחרים? התשובה, יהושע היה תלמיד שלו ושמע שלו. היה העוזר שלו, משמש אותו. בן אדם יש לו חיבה למשמש שלו, אם הוא משמש טוב, הוא תלוי בו הרבה, כן? אז נא, אז אם בגלל שהוא משמש שלך אתה לא מתפלל על האחרים, תתפלל עליו הרבה ותתפלל קצת גם על האחרים, לא? אז עדיין הקושייה עומדת. התשובה, יהושע בן נון ידע דבר אחד, ביום שניכנס לארץ, הרב שלי ימות. כי הקדוש ברוך הוא גזר עליו לא להיכנס לארץ. אמר לו, הרב לך, לא תיכנס לארץ. אז ברגע שעכשיו יהושע הוא זה שיכניס אותם לארץ, משה צריך להיפטר מן העולם, משה לא נכנס לארץ. אומר ככה, יהושע אומר, אם אני אלך עכשיו למשימה ויגיד דברים טובים על הארץ, כולם ירצו להיכנס לארץ. אם ייכנסו לארץ, מיד הרב שלי ימות. עדיף לי להמציא סיפורים על הארץ, שאנשים לא ירצו להיכנס לארץ, ככה הרב שלי יישאר חי. ובאמת מציאות, משה חי עוד 40 שנה, בגלל שהדור הזה נגזר עליו למות במדבר, ממילא בשבילם שהם תקועים במדבר, השם השאיר אותו עוד 40 שנה. המשהו, אם היו נכנסים, הוא היה נפטר בגיל 80, לא היה מגיע ל-120. זאת אומרת, ה-40 שנה האחרונות שהוא קיבל זה בגלל שינוי בתוכנית. מה היה השינוי בתוכנית? שינוי בתוכנית היא שעכשיו אלה שהיו אמורים להיכנס לארץ לא ייכנסו לארץ, כי השם אמר חייבים לחכות עד שכולם ימותו, ורק בסוף, אחרי שגמרו את הכל, אז השם לקח אותו. זאת אומרת, השיקול של יהושע היה נכון. אז משה אמר, אני יודע מי זה התלמיד שלי, הוא דואג עליי, על החיים שלי. יש פה חשש שהוא גם כן יגיד דברים רעים נגד הארץ, כדי שהעם לא ירצה להיכנס, כדי שנשאר במדבר, שמשה יחיה. אז משה אמר, אני מברך אותך שתנצל מהדבר הזה, ולא תיפול במלכודת שלך, של הנגיעות האישית שלך. להיות פוליטיקאי זה בקלי קלות אתה נופל. צ'יק צ'ק, אתה מתחיל כבר לראות דברים, להתיר היתרים. משה אמר לו ליהושע, תגיד תמיד את האמת, אל תהיה פוליטיקאי. לא חשוב מה יוצא לך מזה, מה יצא, מה משה, לא... קודם כל עכשיו אנחנו שלחנו אתכם לשליחות, אתם חייבים לדווח בדיוק מה היה שם. טוב, נמשיך הלאה, אז נתקדם. הגמרא אומרת ככה. אומרת ככה, הרי אנחנו יודעים שמשה מסר ל-12 מרגלים, הוא ככה, הכתוב, בכתוב התורה, והימים ימי ביקורי ענבים. מה אכפת לי עכשיו שזה ימי ביקורי ענבים? שולחו עכשיו מרגלים, והמרגלים הם חזרו ופישלו. מה עכשיו אכפת לי שזה ימי ביקורי ענבים? מה זה שייך פה בקטע פה? הרי הקדוש אומר, למה יש מצוות ביקורים? מצוות ביקורים, למה יש אותה? מה השם עשה עכשיו שחקלאי עכשיו צריך לקחת את הפירות הכי טובים, לשים על זה איזה קש מסביב, זה לביקורים, אחר כך הוא שם את זה בסלסלה, בטנא, הולך עד בית המקדש, נגיד שהוא גר בצפון, הוא צריך לבוא על חמור עד בית המקדש, עד אז הפירות כבר יהיו רקובים, אז הוא צריך למכור אותם ולפדות אותם בכסף, אחר כך לקנות פירות אחרים במקומם. סיפור ההפטרה.
כל זה בשביל להביא לו סלסלה, מילא אגר מעבר לכביש, יאללה, כמו משלוח מנות, תביא לו סלסלה. מה עכשיו יטריחו אנשים מטבריה לבוא עד לשם? בשביל הסלסלה הזאת. ועוד נותן דרשה גם. עשיתי מה שאמר לי השם, אומר הארי הקדוש, יש כאן סוד גדול, מה אתה חושב, זה צחוק, מביא לו קצת ענבים? אלא מה, מצוות ביקורים היא כנגד זה שבני ישראל זלזלו בארץ. השם נתן להם את ארץ האבות, זלזלו, לא רוצים, כן, מה יהיה, נמות. אז ממילא הם זלזלו בארץ הקודש, אז מצוות ביקורים היא באה לתקן על הזלזול הזה, שומעים? אומר ככה, ולכן כתוב שצריך שבעת המינים דווקא, ולא רק זה, כתוב ככה, יורד אדם לתוך שדה ובואו את תאנה שביקרה, הכוונה התחילה להפשיל, אשכול ענבים שביקר, רימון שביקר, כושרו בגמי. למה הביא רק שלוש פירות? יש עוד פירות. זה מה שכתוב במשנה. התשובה היא, שומעים? התשובה היא שאלה שלושת הפירות שהמרגלים השתמשו בהם כדי להוכיח שארץ ישראל זה מקום של סכנה. הם הביאו אשכול ענבים, הביאו רימון, מה הם עשו את כל זה? כדי להוכיח לעם, תראו איזה פירות גדולים, זה של אנשים ענקיים, יאכלו אותנו חיים, ונהיה כחגבים בעיניהם. איך הם ידעו שאנחנו, מילא, אנחנו, הם כענקים בעינינו, זה כן, אבל איך הם ידעו שאנחנו ביניהם כחגבים? בואו נראה ונתקדם, ככה, תשמעו אותו, הוא אומר ככה. באנו אל הארץ, מתחילים המרגלים בנאום שלהם, וגם ארץ זבת חלב ודבשי. הגמרא אומרת, שקר כדי שיתפוס צריך שיהיה מבוסס על אמת. אם כל הסיפור שקר הוא לא יחזיק מעמד. כדי שזה יחזיק מעמד אתה צריך להלביש את השקר על האמת. אתה נותן כמה פרטים שזה אמת, ואז אתה מלביש את השקר שלך והפכת את כל התמונה וניצלת כביכול. מה מחכה לך בעולם הבא? זה עוד עניין. אבל כרגע ככה נראה שהשקר הציל אותך. לכן כל אדם שמשקר, תמיד תשימו לב, תמיד הוא אומר חלק מהדברים אמת. למה? שזה יחזיק. אז הם באים, מתחילים, באמת זה ארץ זבת חלב ודבש. כי ככה השם אמר. אז מתחילים באמת. אחר כך מתחילים מהתקפות. מה היה השקר של המרגלים? הרי הם סיפרו מה שקורה בארץ. התשובה היא ככה, משה אמר להם, אם הכנענים שם, יש להם בונקרים וחומות וביצורים, סימן שהעם הזה הוא עם חלש. ואם אין שם שום בונקרים וחומות, והם ככה חופשיים, סימן שהם אנשים חזקים. והם עשו את זה הפוך. הם אמרו, יש חומות ובונקרים, לא נוכל לפרוץ אותם לעולם. אבל באמת משה אמר להם, מי שמתחבא בתוך בונקר זה סימן שהוא חלש. תראו דוגמה את נסראללה. מאז המלחמה האחרונה הוא לא יוצא מהבונקר כמעט. הוא חי בפחדים. הוא יודע, אני אלך שעה ברחוב, יגמרו אותי. איזה מסוק יעלה לי, איזה מזלט. יצרפו אותו ליסין. כן, שאלה עליו הליקופטר ושלח אותו לטיול. כן? אז מה אנחנו רואים מפה? שהם מתחילים בארץ זבת חלב ודבש, ואז מתחילים עם השקרים, דבר אחרי דבר, איך לא נוכל. ומשה אמר להם, החלש הוא הרפא, החזק הוא הרפא. משה שלח אותם, אמר להם, תגידו לי אם העם חזק או רפא, איך הם ידעו? הנה, אני היום הייתי במילאנו, באיטליה, אז שבאתי לשדה תעופה, אני רואה הרבה חיילים ממדים, חמדים, בריונים, כדי להכניס את המזוודה, כל שדה תעופה שהייתי בעולם, אתה בא לפקיד, נותן לו את המזוודה, נותן לך כרטיס, אתה אחר כך הולך לביטחון, לסקיורטי. פה יש שני סקיורטי. לפני שאתה ניגש לפקידה או הפקיד של חברת התעופה, קודם כל אתה צריך לעבור בסקיורטי. עומדים שם חיילים, בודקים אותך וזה, אחרי שעברת אותם, אז אתה יכול לדבר עם הפקיד, ואחרי שאתה גומר, אתה יוצא משם והולך למחלקה אחרת, ושם יש את המכונות והכל. עכשיו, בזה שיש לך חיילים בשדה תעופה, כולם ככה בלחץ, אתה מרגיש שם חצי בסיס. זה אומר שהם איטליה מדינה חזקה, או שזה איטליה שהיא מדינה בפאניקה? פאניקה, לחץ.
זה שעכשיו בארץ שמים בטונדות, בטרמפיאדות, בתחנות אוטובוס, שמים בטון, שלא יידרסו, שאנשים יעמדו מאחרי הבטון. זה מראה על הלחץ, על החולשה, שאין לנו תרופה למכה, כן? אפילו שאתה עושה בונקרים ועכשיו קשה לפגוע בך ואתה כביכול חסין, אבל עצם שגרם לך לעשות כל כך הרבה חומות, סימן שאתה לא בוטח בכוח שלך. זה מה שמשה אמר להם, אל תתפעלו. חומות, לא חומות, אם הם חומות, סימן שהם פוחדים. אם אין חומות, זה כבר יותר מפחיד. סימן שהם בוטחים בעצמם, מי יגע בנו חומות? שמה צריך חומות? דבר נוסף. אני אפשר להגיד את זה דבר על כיפת ברזל. ש? ש? שיש לנו את זה זמן שאנו חלשים? נכון. ודאי, למה יש כיפת ברזל? אתה יודע למה? כי החיילים פוחדים לשלוח אותם לקרבות פנים בפנים עם המחבלים של החמאס. כי כל פעם שנתקלנו בהם פנים בפנים, הם הרגו לנו כמה חיילים. הם לא נופלים מהחיילים שלנו בפנים בפנים. פעם זה היה צחוק. חיילים שלנו הם חסלים אותם בשניות. אבל זה נגמרו הימים האלה. היום ראית כל התקלות שלהם שהם יצאו ממנהרה ופתחו באש, עד שהחיילים הגיבו וכולי, היו כבר איזה חמישה או כמה הרוגים. אז ממילא אתה רואה שמפקדי הצבא פוחדים, אם יהיה להם 80-100 הרוגים תוך יומיים, אז הם לא יוכלו להמשיך את המלחמה. אז מה הם עושים? שמים את הטילים, רקטות האלה, להגנה, כי כמה שזה מגן יותר, אבל הם לא ישלחו את החיילים. הרי לכאורה איך מנקים את זה? צריכים לשלוח כרוכות רצינים של חיילים, לתאר את כל האזור, לפוצץ את כל המנהרות, כמה חודשים לגמור שם את הכל, לא להשאיר שם כלום. אבל יהיה לך מאות הרוגים, ואף ראש ממשלה אין לו את האומץ לעשות את הפעולה נכון. אז כל פעם נותנים לך עוד אנטיביוטיקה להוריד את הנפיחות מהשן, אבל יש לך טיפול שורש. לא חשוב, אני אקח כך אנטיביוט שירד החום והשן, זה בסדר. ומחר עוד פעם, והמנהרות עכשיו הם חופרים אותם, הם הולכים ומשתכללים גם, כן? נחזור לעניין, אז הוא אומר ככה. אחד הסיבות שעם ישראל בגלות עד היום, שיהיה ברור מה הוא, זה שבחו על הארץ ולא רצו לקבל אותה בשמחה, אז הרבה מהיהודים חיים בגלות. זה אחד העונשים, תדעו לכם. וזה גם שהערבים יושבים לנו כמו עצם בגרון בתוך הארץ, זה גם כן בגלל שלא לקחו את הארץ כמוצא שלל רב. אם היו נכנסים בלי ללכלך על הארץ, נכנסים מיד לארץ, ייתכן שכל הבעיה הזאת עם ישמעאל לא הייתה לנו היום. אבל כשברוך הוא אמר, אתם זלזלים במתנה שנתתי לכם, רוצים לחזור למצרים וכולי, קישויים, זה, כל זה אתם רוצים, נכון? במייל, איזה סיבה של השם לעזור לנו? הבנתם? כפויי טובה. אז אומרים להם יהושע וכלב, בהשם אל תמרודו. מי שלא בוטח בהשם אוטומטית, אלא בבני אדם, או שפוחד מבני אדם, הרי הוא אחד שמורד בקדוש ברוך הוא, מורד בהשם. זה מה שאמרו להם, בהשם אל תמרודו, ואתם אל תיראו, אל תיראו, תיראו את עם הארץ. אין לכם מה לפחד מאנשי הארץ, כן? רש"י ואבן עזרא, הם מסבירים משהו על הפסוק, אל תיראו את עם הארץ כי לחמנו הם. נאכל אותם כמו לחם. לחם זה גם לשון מלחמה. אבל על איזה לחם הם דיברו? על המן שיורד מן השמיים, המוציא לחם מן השמיים. מה הם אמרו? הם אמרו, כמו שהמן שיורד, אם מי שלא ליקט אותו אחרי איזה שעה, שעתיים, הוא נמס. נמס, נעלם. ככה אלה ימאסו. יבואו נגדנו, ימחקו ברגע. כן? ככה הם אמרו להם, אין לכם מה להוציא שם רע למדינה. דרך אגב, היום צריכים להיות זהירים, אפילו להגיד שיותר מדי חם בארץ, צריכים להיזהר. למרות שכולנו עושים את הטעות הזאת. אבל אסור לדבר שום דבר רע על הארץ. אני אומר, אסור להגיד, האנשים, המנטליות, גם זה אסור לדבר. פשוט מאוד צריכים כל הזמן לשבח את הארץ. צריכים לעבוד על זה, כי אנחנו נכשלים בזה הרבה. לא שמים לב, אבל נכשלים בזה, כן? אנשים שגרים פה משבחים את הארץ, אנשים שגרים שם, לא תמיד, גם יש כאלה שמפה הם כותבים כל מיני תגובות לא יפות. משה מבקש מהשם לסלוח על האבון הזה. מה הוא כותב? כסנחנה על האבון העם הזה. נשאלת השאלה בחטא העגל, משה אמר זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך. משה אמר בחטא העגל, בזכות אברהם, יצחק ויעקב תזכור להם ותציל אותם.
למה פה משה לא השתמש בזכות אברהם, יצחק ויעקב? התשובה היא כי הם זלזלו בארץ, שזה ארץ האבות. ממילא אי אפשר שזכות אבות תציל אותם. זלזלת בבטנה שהאבות קיבלו הבטחה שיהיה להם את ארץ הקודש, אז ממילא זכות האבות לא תעזור לך, לכן משה התפלל תפילה אחרת. כתוב, הינסו אותי זה 10 פעמים. הם מנסים אותי 10 פעמים. נמאס לי. אלה לא ייכנסו לארץ, ימותו במדבר. מה זה 10 הניסיונות שהם עשו? התשובה היא ככה, תשמעו טוב. התשובה היא, דבר ראשון, 2 בים. אחד בזמן שירדו לים, אחד בזמן שעלו מן הים. כן? 2 במים, זה במראה, התלוננו חזק במראה, וברפידים. גם שם היה בעיות עם המים. כן? דבר נוסף, 2 במן, שכתוב, השם אמר להם, אל תשאירו מן למחר. ומה כתוב? היותירו, וזה נהפך לתולעים. והשני, השם אמר, ביום השבת לא ללקוט, והם הלכו לקטור בכל מקרה. אז גם 2 פה הם נכשלו. 2 בסלב, כתוב, הושיבנו בשבטנו על סיר הבשר. והספסוף אשר התאהבו תאווה וכו'. גם כן 2. אמר, 1 בעגל, עגל הזהב, כן, שכתוב, ואחר מדבר פרן, ואחד מדבר פרה, במדבר פרן, שזה חטא המרגלים, כן? מה זה חטא המרגלים? מה שאנחנו מדברים פה עכשיו, שהוציאו דיבה על הארץ. וכן, רואים בפרקי אבות, 10 ניסיונות ניסו אבותינו את המקום במדבר, שנאמר, וינוסו אותי זה 10 פעמים. אז רואים מפה, שהקדוש ברוך הוא 10 פעמים הבליג יחסית, עד שבפעם העשירית נפל הגורל. עוד 2 דברים נדבר ונסיים, צ'יק צ'ק. יש עוד בפרשה מצוות הפרשת חלה. היום בארץ הטרנד הזה תפס חזק. מביאים בנות, זה נהיה להם ערב של כיף, קורות תהילים, בא איזה דרשנית. אז כל פעם שמתאספים יהודים ללמוד תורה ולעשות מצוות, זה דבר מבורך, זה ברור. מה המקור לעשות ערבך, הפרשת חלה בפומבי? אין לזה מקור. אבל זה טוב, מישהו המציא את הדבר הזה, והדבר הזה תפס בכל העולם, ונשים באות ומתחזקות. כבר שמעתי מקרים שנשים התחזקו מזה. אז ממילא זה טוב מאוד, כל עוד זה לא סותר את התורה, יש בזה דבר חיובי, אני הראשון שבעד. אז כתוב ככה, ראשית אריסותכם חלת ערים ותרומה. סמוך לסוף הפרשה כתוב, 5 פסוקים על חלה מן העיסה, שהיא מכ"ד מתנות כהונה. נותנים לכהנים 24 סוגים של מתנות, זה אחד מהם. כתוב, והיה באוכלכם מלחם הארץ, תרימו תרומה להשם. חז"ל למדים כאן שזה תרומה מאחד מ5 סוגי הדגן. מה הם 5 סוגי הדגן? חיטה, שעורה, כוסמת, שיבולת שועל ושיפון. כוסמת אחד? כן, איך אומרים את זה באנגלית? Wheat, barley, oat, rye and spelt. זה החמישה חומשי תורה. זה החמישה סוגי דגן, כן? וכתוב בפסוק, מראשית אריסותכם תיתנו להשם תרומה. למדו חכמים שצריכים לתת חלה לכהן, ממש מתנה ממשית. ומה זה נקרא ממשית? 1 מ-24 בעיסה, כ-4%, קצת יותר מ-4%. האופה מכין את עיסתו למכירה בשוק ונותן 1 מ-40 ו-8 בעיסה. האופים, שזה הביזנס שלהם, לא צריכים לתת 1 מ-24 אלא 1 מ-48, חצי ממה שאדם רגיל שאופה חלות. למה? כי זה כבר ביזנס. בבית זה סיפור אחר, כן? מתי צריכים להפריש חלה מהתורה? רק בארץ ישראל. זה מצווה ששייכת בארץ. כתוב, והיה באוכלכם מלחם הארץ, תרימו תרומה להשם. וכתוב, והיה בבואכם אל הארץ, אז דווקא שבאתם לארץ. אז מכאן למדים שזה רק בארץ ישראל, כן? בעיקר, מדאורייתא. למה עשו את זה? כדי שלא ישכחו את זה בעתיד. אם ישכחו את זה, יום אחד יבוא משיח, נגמר הסיפור, אף אחד לא יזכור מזה כלום, כן? מהפרשת חלה. אז הם אלה ממשיכים לעשות את זה. כמה צריך שיהיה בחלה? מחלוקת תנאים.
ההלכה בגמרא היא כדעת חכמים שהאישה חייבת בחלה היא לפחות מקו הרבע קמח, שזה שבעה לוגים וחמישית הלוג, כן? וזה 13 ביצים ורבע וחומש ונקודה 2, וזה בסך הכל 2.5 ליטר, 2.5 בקבוקי סודה, זה הגודל של האישה. יש לך כזה דבר, אתה צריך להפריש. דבר אחרון, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. צלופחד הלך לקושש עצים. מה זה נקרא לקושש עצים? מחלוקת בגמרא. אחד אומר, עשה ערימות של עצים שכבר היו חתוכים. גם זה אסור, מאמר. דעה שנייה אומרת שהוא גם תלש אותם, וכן, היה תולש אותם מהאדמה. זה נקרא מקושש. בכל מקרה, הגמרא אומרת, אלמלא שמרו בני ישראל שני שבתות, מיד היו נגלים. שבת השנייה הוא כבר בא וחילל. הגמרא אומרת שהוא עשה את זה לשם שמיים, כדי שיראו מה הסוף של מחלל שבת. ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תוציא אותו להורג, למען יראו ויראו, הוציא אותו להורג, וכך עם ישראל לא זכה לשמור שתי שבתות רצוף כולו. רואים מכאן מה חומרת האבון של חילול שבת, כמה דיברתי על זה. אחד הפרשה מסיימת במצוות ציצית. כתוב, היה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. מה שייך ציצית ללזכור את המצוות עכשיו? תגיד, תשים שלט על הקיר, תזכור את תרי"ג מצוות. מה החוטים של הציצית מזכירים את תרי"ג מצוות? התשובה היא, המילה ציצית בגימטריה, כמה זה? 60, 600. סדיק זה 90, יוד זה 10. צי זה 10, זה 100, ועוד צי זה עוד 100, תף זה 400. כמה קשרים יש בציצית מהרגע שאתה מכניס את החוטים, ארבעה חוטים ארוכים,